ברוך הבא, איזה כמה טוב שבאת. איזה יופי. מה שלומך, שאול? תודה לאל, בסדר גמור, מסוין. ימים טובים. אמרו מסהל, סבא גנה. מה אתה אומר על השנה שחלפה? אני אומר... בושה. מה? ואיך הפרנסה? תודה לאל, ברוך השם. אין פרנסה. וואלה. למה? היה לך את החמור והגלה, מכרתם ירקות. הוא זקן, החמור הוא. במקום למכור את הירקות, הוא אוכל אותם. אז כן. הוא עכשיו ברח עם הבת הבחורה. מה? עם הבסטה מסחורה. אה. והוא חזר מסכן פנסיונר. הוא לא רועד, רועד לו הזנה. הוא לא ברח לו הסידן. לאן? לרעננה, לא יודע לאן. אה, לא. הוא שריך חדר משלו, הוא שריך פרטיות. זה חמור, זה לא בן אדם. אז החלפנו לדירה יותר גדולה, נפלנו בבנק משכנתלות מונו. לקחת משכנתה? לקחנו משכנתה 20,000, החזרנו 47,000, נשארנו חייב 122,000, 800 שקל. איך הגיע 800 שקל? אבא, אבא, ירח ותודה ברוט, ידה קטנה מפליץ, מהריח, מהסכנות. שנת חיים שסבלנו, סבלנו מה עבר עלינו. נו, ואיך הבריאות? תודה לאל, איך אומרים, לפחות הבריאות. גם לא טוב. מה אתה אומר? רמנטיזם. מה זאת אומרת? מהאוהל שהוא מעיף את החסוי שלנו בשנת 50, שהגשם, אתה אומרת, אבא, אבא, יריח, זוכר? כן, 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 אז מה קרה? שגייסתי לסהל, השתחררתי, זוכר? כן, כן, זוכר? כן. באותה שנה? באותה שעה. כן, כן, כן. לא, מה רמנטיזם. כן, כן, כן. אז באתי רופא מכבי, אומר לי, מסאג', מסאג'. מסאג', כן. אז אני הולך לעיתון, רואה מסאג' מדוכלן. מה אתה שוחר? לא ראיתי מכון עשוי. בן יהודה, 174 תלווי, אז הלכתי שם ליד הפלאפל, טוק טוק טוק, פותחת עולה חדשה מרוסיה, חייכתי אליה, למה אומרים חייכת קלטה. אז היא לוקחת אותי מאחורי, סליחה שאני מדבר ככה, אבל... והתחילה... שיאצו. שיאלצין. סליחה שאני אומר... לא יודע, לגב לא הגיע, נו. אה, שאו, אני לא מאמין. לא, סליחה, באמת, לא ראיתי נהנית, לא רציתי להפריע לה, באמת. לא, בטח סבלה ברוסיה, אולי אפילו הייתה אסיר הציון. נתתי לה להשתחרר קצת, כמו שאומרים. אומרת לי, גמרנו 100 שקל. מה גמרנו? אגב, לא התחלנו, מה קרה? זה לא מתאים למקצוע, אין לה את השפה, אין לה את השפם גם. שמיר, הוא יש לו את השפם, הוא מתאים למקצוע. אני לא יכול לשכוח, מונו, במפסע שלמה, באפיוקיה. איך הביא באדיס אבא בבא? איך, מאיפה באפיוקיה? אתיופיה. כן, באדיס אבא בבא. נסו בהרקלסים, במפסע שלמה. הגיעו לאדיס אבא בבא. לאדיס אבא... כמה בבא יש שם? הרבה. 90 מיליון. מיליון. יסו 15,000 מהרעיון, הגיעו 17,000 לגולני. אני אומר, זה נס. זה כמו בששת הימים, בזה גמרו לו קור גרעיני, מח שמו, באנטבה, באייר פרנס, באדי אמין, שהתחטפו אותם. זה נס! איך סדן עזב אותנו? מאז שיש לו את הקורדים, הוא לא שריך אותנו. עוד פעם בעיות, מתייקרויות, מאין זמן. אני אומר, מי ייתן בפרוס השנה? ועוד פעם יבוא יום, נהיה כולם לב אחד, עם אחד, נחכה לסקודים בשמיים, נשב במקלטים, לא חודש, שנה! ואז כל העולם יאהב את המדינה שלנו הקטנה הנחמדה, וסוף סוף יהיה לנו זמן בשבילנו. תודה לאל, תודה לאל, שיש לנו את מדינת ישראל. כולם, כולם, מסתכלים עליה, מקבלים אותה בסבר פנים. כולם, כולם, מדברים עליה, מיוחדת לכל אדם. תודה לאל, שנסחנו את בבל. הולך דור ובדור, עם ישראל תמיד גיבור. תודה לאל, תודה לאל, שיש לנו את המדינה של אמריקה.